שלום לכולם, אני רני קלדרון, המנהל המוזיקלי של הסימפוניית הישראלית באר שבע, התזמורת הקלאסית שיושבת בדרום הארץ, בבירת הנגב. אנחנו בסימפונייתה מבקשים ברגעים הקשים האלה להרכין את ראשנו, להשתתף בצערם של כל מי שאיבדו את יקיריהם במתקפה הנוראית שחווינו לפני שבועיים, לשלוח איחולי החלמה מהירה לפצועים, שיבה מהירה ומיידית של כל החטופים והנעדרים, וכמובן הרבה הצלחה ושיבה בטוחה לכוחות הביטחון שלנו. בימים האלה החלטנו להעלות סרטונים לרשת, שבהם ננגן לכם קטעים, הנגנים והנגניות של התזמורת בשיתוף איתי מדי פעם כפסנתרן. נשמיע לכם קטעים של מוזיקה קלאסית עם קצת הסברים שיאפשרו לכם ליהנות עוד יותר ממה שתשמעו. היום בחרתי להתחיל עם הפסנתר. הפסנתר הוא דווקא לא כלי תזמורתי, אבל היות שכרגע התזמורת לא יכולה עוד להתאחד ולנגן תחת ניצוחי, הפסנתר ו10 האצבעות של הפסנתרן למעשה ממלאים את תפקידה של התזמורת. הקטע שנשמע היום הוא של מלחין בשם שוברט, מלחין אוסטרי שחי ממש לפני 200 שנה, כתב את הקטע שתשמעו, והקטע נקרא אימפרומפטו. אימפרומפטו מהמילה אימפרוביזציה, אלתור. כביכול קטע שנכתב בהשראת הרגע, עם אווירה של אלתור, אז אולי יש לו אופי כזה, אבל זה קטע מאוד מאוד מתוכנן מבחינת המבנה. על זה אני רוצה להגיד לכם מילה. במוזיקה קלאסית, כמו בכל מוזיקה, ההנאה של המאזין גדלה ככל שהוא מכיר את היצירה יותר טוב. הרי כולנו הולכים להופעות כדי לשמוע את השירים שאנחנו אוהבים. גם במוזיקה קלאסית זה ככה, אבל במוזיקה קלאסית יש עוד אלמנט אחד, והוא, הייתי אומר, של התמצאות, של אוריינטציה. כשאנחנו מכירים את היצירה טוב יותר, בגלל המורכבות היחסית שיש ביצירות של מוזיקה קלאסית, אנחנו יכולים ליהנות עוד יותר. סוג של להבין איפה אנחנו נמצאים במהלך ההאזנה. אז הנה, האימפרומפטו הזה בנוי כמו כמעט כל הקטעים במוזיקה קלאסית בצורה כזאת או אחרת, משלושה חלקים, א', ב', א', שהחלק הראשון פשוט חוזר אחרי החלק השני, ואותו א' נשמע, כפי ששמעתם בהתחלה, כך. וכן הלאה, אלה מין מריצות כלילות כאלה על פני הפסנתר, למעלה למטה, כביכול כמו אימפרוביזציה, ולמעשה יש להם אופי קליל, הייתי אומר אפילו פסטורלי, מה שאנחנו קוראים במוזיקה מז'ורי. אבל גם כאן לפעמים שוברט עוד בתוך חלק האלף, מחליט שהוא רוצה לתת לזה גוון גם לפעמים יותר מלנכולי או אפילו קודר. ומהמז'וריות הזאת ששמעתם עכשיו, נשמעת... הוא עובר לזה... כלומר, התנועה הזאת של הטקט נמשכת, אבל הצבע פתאום נהיה קודר, ודרך אגב אתם יכולים לראות שהוא גם מתרכז באזור יותר נמוך של הפסנתר כדי שיהיה צבע יותר עמוק. ואחר כך הוא חוזר לאותה הכלילות והפסטורליות שהייתה בהתחלה. זה חלק האלף, ובשלב מסוים הוא מסתיים, ושוברט עוצר את התנועה הבלתי פוסקת הזאת, כמו מין הכרזה, כמו מין דלת שנפתחת, ואומר, הנה עכשיו מגיעה דמות חדשה. זאת הדלת שנפתחת, והנה דמות חדשה לגמרי.
רואים שאין שום קשר בין הריצות ששמענו בהתחלה לבין הדמות הזאת שנכנסה. יש בה משהו גם יותר דרמטי, גם יותר שירתי, והייתי אומר באיזשהו מקום גאה, הירואי. זה חלק ב', יש פה גם שינויים בתוך החלק, אותה דמות ההירואית הזאת, הדרמטית, שנשמעת ככה. היא גם יכולה לשנות את האופי שלה, בדיוק כמו שהראיתי לכם בקטע הראשון, שיש לו שני צבעים. פה הוא אפילו לא משנה את התווים, הוא פשוט מנגן את זה בעדינות, וזה נשמע פתאום יותר שקט, יותר לירי, יותר, הייתי אומר אפילו מתחנן, במקום גאה. אז כך יש לנו חלק ראשון עם הפסאז'ים הכלילים, חלק שני עם דמות שלפעמים היא דרמטית ולפעמים היא יותר ענוגה ולירית. שוברט עובר מהאלף לבית, מהבית לאלף, והיצירה אמורה להסתיים. והנה לקראת סוף האלף בפעם השנייה, הוא עושה אותו דבר, פותח את הדלת ומכריז על הגעת הדמות של הבית שוב. זאת אומרת, במקום שיהיה פשוט א' ב' א', הבית עוד פעם מגיע, אבל הפעם לסיכום מאוד מאוד קצר. מה שנקרא באיטלקית קודה. קודה זה זנב. זאת אומרת, לאלף ב' א' הזה יש זנב קצר, שהדמות הראשית בו היא אותה דמות מהחלק השני. ועכשיו היא מובילה אותנו לסוף היצירה. ומהר מאוד, בניגוד לבית שהיה ארוך והיו בו שינויים, היא מובילה אותנו בריצה, בסערה גדולה, לסיום של האימפרומפטו הזה. ודבר מעניין ששוברט עושה, למרות שבאותה קודה, באותו זנב מסיים, הדמות של בית, הנושא השני של היצירה, היא זאת שמובילה את העסק, הוא לא שוכח להכניס תזכורת מאותם פסאז'ים שהיו בחלק הראשון. זוכרים את זה? אלא שבגלל זה שאנחנו בסיום דרמטי, הוא משנה להם את האופי, והם נשמעים ככה. רואים ירידה כזאת מלמעלה עד למטה, ובסערה הגדולה הזאת היצירה מסתיימת. האימפרומפטו הזה הוא אחד מתוך 8 ששוברט כתב, באמת לפני 200 שנה, ב-1828, קטעים מאוד יפים, אהובים לפסנתר, ואני מקווה שתהנו מהאזנה ותישארו איתנו גם לסרטונים הבאים, ומאחל שלכולנו יבואו ימים שקטים יותר. להתראות.